וערב בועז, אתה בתל אביב, השידור שלך, בועז. אהלן, אהלן לילון, ערב טוב. אנחנו כאן בתל אביב, רחבת המוזיאון, ממש לפני שעה קלה הסתיימה כאן. המחאה נגד בגץ בנושא של עמית בן יגאל. בהחלט היה כואב לראות כאן את המחאה הזאת. הערב אנחנו כאן עם יורם שפטל, ארי שמה, ערב טוב. השאלות שלכם מהבית, המון עניינים וגם פרסום ראשון. מיד יהיה לנו בנושא של מנדלבליט. כל זה אחרי הפתיח הקצר. האולפן הפתוח, כאן רחבת המוזיאון בתל אביב, יצאנו לדרך עם תוכנית נוספת ראשונה לשבוע הנוכחי, ממש לפני כמה דקות הסתיימה כאן המחאה נגד בגץ, נגד השופטים שפסקו שאין להרוס בית מחבל, את ביתו של המחבל שרצח את עמית בן יגאל. ראינו כאן את האב ברוך עם הלוחמים, יחד איתו מחובקים כאן, עם מחאה מאוד מרגשת, כואבת, כל מה שאתם רוצים היה כאן, וכמובן... האב שפרץ בפחי בשירה בסוף האירוע כאן, האירוע המרגש הזה. עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין, ובאמת עצוב מאוד, עצוב מאוד שיש לנו בית משפט, שהמאמר בית המשפט יושב בתוך עמו, הוא נכון. אלא שהכוונה כנראה, ככל הנראה, לעמו הפלשטיני, לא לעמו היהודי-ישראלי. הפסיקה הזאת שהיא חלק משרשרת אינסופית של פסיקות שפוגעות ביכולת של מדינת ישראל להרתיע את המרצחים למיניהם, היא כזאת שמהווה הסבר מדויק מדוע האמון בבגץ בבית המשפט העליון נמצא בשפל המדרגה מאז קום המדינה, שפל מדרגה שבית המשפט העליון, בעיקר בשבטו כבגץ, מרוויח מפסק דין למשנהו. מפסק דין למשנהו, ובסופו של יום זה גם יביא, ולכן זה לא כל כך נורא, כל הפסיקות האלה יחדיו יביאו, והיום אינו רחוק, לחיסול הדיקטטורה של בגץ. טוב, נדבר גם על זה, זה רק אמרתי ערב טוב, וזה אני פתיח. אני אגיד, אז לא להגיב על זה עכשיו. עכשיו אתה כבר יכול. לא, אני יכול להגיד, אני אגיד לך, ואני... הנה לירן חולצה אפורה פה נחמד עם דגל ישראל. תראה, הכל בסדר לירן. תראה, בוא אני אגיד לך משהו, ואני אגיד את המשפט הזה לזכרה של הפרופסור רות גביזון, שלחה השבוע לעולמה, שמה שהיה יפה אצלה, זה שהיא ידעה לבקר את בית המשפט, שנתן החלטות, גם שהיו לפי תפיסת העולם שלה. ולכן אני בא ואומר פה, בכל הנושא של הריסת בתי מחבלים, וזה לא משנה הזדון של המחבלים וליבי עם האבא, אני ברוב המקרים נגד ההריסה. לא בגלל שאני מרחם על המחבלים, לא בגלל זכויות אדם, גם בגלל זה, ענישה קולקטיבית וכו', בגלל שאני חושב שזה עלול להגיע להסלמה. דרך אגב, עד היום המערכת הביטחון לא יודעת אם כן או לא. מצד שני, ואני גם לא אוטומטית לא, אולי אני טועה. מצד שני, זה פסק דין, איך אני אגיד את זה? כי אוספים חומר בבית המשפט העליון, שמתחצף לציבור. בית המשפט העליון לא צריך להתערב בדברים האלו בכלל. זה מנדט של שר הביטחון, של אלוף הפיקוד, סליחה שאני כבר לא זוכר של מי זה בדיוק האינסטנציה, נכון? שר הביטחון או אלוף הפיקוד? אלוף הפיקוד, אלוף הפיקוד, לא משנה. אבל זו החלטה של מערכת הביטחון. אין להם בכלל את הזכות להתערב בזה, אבל זה מחזיר למה שכבוד השופט העליון אהרון ברק אמר, לא כל הארץ משפט, הכל שפיט, ואני בזה אסיים לזכרה של הפרופסור רות גביזון. אני כתבתי פוסט בפייסבוק, מעניין איך הדיקטטור ברק יספיד את לוחמת החירות גביזון. הדיקטטור במרכאות ולוחמת החירות גביזון. ואז ההספד שלו, מוטב שלו, היה לא בא לעולם בכלל, כפי שאומרים בהגה משפטנית. הוא אמר עליה שהיא הייתה משפטנית צבעונית ומעניינת. איזו התנסות מגילה להגיד דבר כזה לקלת פרט ישראל, שבגיל 26 הייתה דוקטור מהרווארד. להגיד עליה שהיא צבעונית ומעניינת זה כמו להגיד על איזה עורך דין אחד משוגע. אתה יודע מה? היה אומר עליי שאני משפטן צבעוני ומעניין, הייתי מקבל את זה. וזה נורא והיום, סליחה יורם, זה ביזוי זכרה. ארי, זה מתכתב היטב עם זה שהדיקטטור הזה, בגלל שדעתה שונה מדעתו בענייני הדיקטטורה של בגץ, שם וטו על המינוי שלה לבית המשפט העליון. ואני זוכר את הנימוק חסר השחר, שלא לומר החצוף. חצוף. יש לה
אג'נדה. הסיבור לא יכול למנות שופטים שדעתם ידועה מראש, כאילו שדעתו לא ידועה מראש. בדיוק, אתה מבין? כלומר, מותר שיהיה אג'נדה, אבל בתנאי שהאג'נדה תהיה אג'נדה של אהרון ברק. אז אהרון ברק, הפרופסור אהרון ברק, סיכומו של עניין, רדף אחריה בחייה ורודף אחריה גם אחרים אותה. ביש אותה גם אחרים אותה. כן, בוודאי. בהספד מבזה. כן. טוב, רק נתקן אתכם, מי שצופה בנו ברשת החברתית, ספר הפנים, הפייסבוק, השידור הראשון, סגרו אותו, נפתח אחד מחדש, אז מי שפתאום לא עובד לו, נורא לחץ לכם בתל אביב, בועז, מה זה הלחות הזאת? כן, בתל אביב, קודם כל זה שלנו. כן, בפתח תקווה פחות לך. כן, הייתי בשומרון בסוף שבוע, תענוג של מזג אוויר, רצו לטייל קצת בשומרון. ראיתי, כן. קל באמת ליהנות שם ולראות את ארצנו הנפלאה. לפני שנעבור גם כן בהמשך פרסום ראשון ככה עם תלונה על מנדלבליט במשטרה. הולך להיות מאוד מעניין הסיפור הזה. כן, הקקטע שהוא זה שמחליט אם חוקרים אותו או לא, אבל אנחנו נגיע... את מי שלחת להתלונן, בועז? עוד מעט אנחנו ניגע בנושא הזה. את הסיפור הזה בהחלט סיפור מעניין, ובאמת יש כאן בסיס מאוד ברור להגשת התלונה בהמשך. בהמשך ככה נדבר בעניין הזה. אני רוצה לפני הכל לשאול אתכם, לפני שעה קלה סיימתי רעיון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, איחוד האמירויות, כל הדברים האלה מסביב, ריבונות, מה שהספקנו לשאול בזמן הקצר שהיה לנו. קודם כל, התייחסות שלכם למה שקורה כאן. אתה יודע, אתה מצפה שיהיו ריקודים ברחובות. טוב, אני לא מצפה ששום דבר, גם אם נתניהו מחר יביא את המשיח, לא יהיו ריקודים ברחובות, בטח לא באולפנים של הספסוף שיושב שם. אבל לגופו של עניין, תראה, טראמפ למעשה תקע במידה מסוימת עם כל ידידותו למדינת ישראל, תקע סכין בגב של נתניהו, בכך שבנוכחותו קבל עם ועולם פרסם את תוכנית המאה שעל פיה ישראל בכל רגע נתון שהיא רוצה יכולה לספח את 30% משטח יהודה ושומרון על פי התוכנית. והנה, זה ברור לגמרי, הוא חזר בו. ואז נתניהו מהבר העמיקתה הזאת של ביטול החלת הריבונות הצליח להוציא מטראמפ לחץ אדיר על איחוד האמירויות כדי שיעשו יחסים דיפלומטיים מלאים עם מדינת ישראל. עכשיו, לא נכון השקר של ימינה ודומויה שאומרים נתניהו בחר בשלום עם האמירויות על חשבון החלת הריבונות. לא, זה ממש לא. הברירה הייתה בין אי החלת הריבונות ובלי הסכם עם איחוד האמירויות לבין אי החלת הריבונות והסכם שלום מרחיק לכת מבחינה מדינית. מדוע? משום שכל אויביו של נתניהו משמאל ובראש ובראשונה האסיר המשוחרר אולמרט אמרו, אולמרט רק לפני חודש, לא יקום ולא יהיה, אף מדינה ערבית לא תעשה יחסים גלויים של שלום עם מדינת ישראל עד שנפתור את הסכסוך עם הפלשטינים, שאותו ניתן לפתור רק על ידי מדינה נאצו-פלשטינית בקווי 67 עם ירושלים המזרחית בירתה. והנה בא נתניהו וטרף לחלוטין את הקלפים, וזה הסנונית הראשונה שמבשרת את האביב. בתור עומדות לפחות עוד שתי מדינות, אומן ובחרין, ומי יודע אם לא סעודיה. ולכן במרוקו. המהלך הוא מזהיר, ניצחון דיפלומטי אדיר, ללא שום ויתור של מדינת ישראל, משום שלפני המהלך הזה, וכל המהלך הזה החל אחרי שטראמפ שם בלם על החלת הריבונות. אין, לא הייתה, לא, להעמיד את זה כנתניהו בחר בשלום עם האמירויות במקום ריבונות, זה רמייה. זה פשוט רמייה. לא עמד על הפרק בשום אופן החלת הריבונות מהרגע שטראמפ שם מעצור לעניין הזה. נקודה. גם הקנאים משמאל וגם החבר'ה מצד ימין
באמת מפספסים שמה שקרה ביומיים האחרונים זה אירוע היסטורי, היסטורי בקנה מידה, משווים אותו להסכם השלום עם ירדן, הסכם השלום עם מצרים, שניהם היו חשובים, שניהם היו בלתי יסולו בפז, מסכים איתך. אבל זה לא רק הסכם שלום. פה רועדים, האדמה רועדת. זה שלום עם העולם הסוני. זה שיתנו לנו לשים צוללות שאומרים שביבי גנב שכר, וזה ייתנו לנו לשים אותם 2 מטר מהנמל הכי חשוב של איראן. זאת אומרת שבחרן וסעודיה, ואני אומר לך גם מרוקו, וכל המדינות הסוניות אחריו, כל אלה שאמרו, כולל בכירים במשרד החוץ, שאי אפשר יהיה להגיע לשלום עם העולם הערבי, בלי שנפתור את הבעיה הפלסטינית, בינתיים לא משנה כל אחד מה הוא חושב על עצמו, כן, על השלטון הצבאי וזה, מוחקים את הבעיה הפלסטינית. אני הולך להגיד עכשיו משפט, תקשיב, אני לפני שבועיים, חודש, חודש וחצי, התעצבנתי על הטיפול בקורונה, עד היום אני מתעצבן, אני אומר זאת הזיה והכל, אמרתי, אני לא מצביע, ראית איך השתעלתי לצד שמאל, אבל אמרתי, אני לא מצביע נתניהו. כבר לפני שבועיים אמרתי, בעקבות האלה של השמאלנים שאני חוזר. ואז בא אירוע כזה, ואתה אומר לעצמך, וואו. אתה אומר לעצמך, וואו, ואתה רואה את כל דורון כהן, עורך מעריב, שהוא איש יקר. הוא גם סוג של שמאלני של התפקח, כתב ציוץ מדהים בטוויטר. הוא אומר אחרי שהוא רואה... בצייצן. בצייצן. הוא אומר אחרי שהוא רואה את התגובות מצד שמאל, הוא מבין שהשמאלנים בשבילם החזרת שטחים לא הייתה מטרה, כן? לא היה אמצעי למען השלום, אלא השלום, ההסכם השלום לכאורה היה אמצעי למען החזרת שטחים. בדיוק. ופתאום זה נראה לי גאוני. לא החזרה, מסירה. מסירה. מסירה, אתה מחזיר לבעלים. ואני אומר לך שאתה רואה את ההסכם השלום הזה, לא רק עם העולם הסוני, אלא השקעות משם, ואני מודיע לך, אני כבר בבוקינג, סליחה. מבחינה כלכלית זה יהיה דבר אדיר. אדיר. לא רק כלכלית, ואני רואה נופשונים בחורף לאבו דאבי, וקונים שם באוטלטים, סליחה שאני לא אומר בזול, יורם, אני פעם בשנה שם לפחות. אני רוצה להגיד לך, תחשוב רק על דבר פעוט, כמו הקמת מפעל התפלת מים בטכנולוגיה ישראלית, בהיקף של ייצור נניח של 500 מיליארד קוב מים בשנה. זה סיפור של מיליארדים. זה רק דבר אחד קטן כזה, זה סיפור של מיליארדים, ורק אנחנו יכולים לעשות את זה. נהדר. מי הוא עורכי הדין של העסקה? אבל הפעם תגיד לא דוד שמרון ואלה. אני לא אומר כלום, מה אתה רוצה? זה קטן, אני מה שבאתי להגיד עכשיו, תקשיב, זה טלוויזיה, זה כל כך קטן, מה שבאתי לבוא ולומר, אני מתאפק אם להגיד את זה, כי צריכים להגיד לו תודה. שהוא כאן, זה הכל. אבל אנחנו אומרים את זה כל הזמן, מה שחשוב אבל לומר, מה שחשוב אבל לומר, שצריך להפריד את הסיפור הזה מהריבונות בכלל. ריבונות זה דקלרציה. צריך להפריד אותו בכלל. נכון. זה לא שאני בדעה שריבונות אפשר מחר ומחרתיים וזה, זה היה צריך לעשות במזמן. וריבונות של 100%, לא 30, לא 20, ועם כל הכבוד לטראמפ, הוא לא יקבע לנו בארץ ישראל מה לעשות. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, חבר'ה, אל תגידו לי, יאללה, טראמפ עוד מעט הולך הביתה אולי. אז מה, אז הבא בתור יקבע. הבא בתור יקבע, תגידו שכן. רגע, חבר'ה, דיברתם שעה, תנו לי רגע. זה הקטע הזה, ריבונות, קיבלנו את המדינה הזאת מהקדוש ברוך הוא, את הארץ הזאת, זה שלנו, אנחנו צריכים שם להכיל את החוק כבר מזמן, ולעשות שם עוד דברים כבר הרבה הרבה לפני הזמן. איזה מזל שנתניהו ראש ממשלה ולא אתה. אבל זה לא קשור, גם נתניהו יודע את זה, וזה לא קשור, הסיפור הזה של ההסכם הזה לא קשור, ההסכם הזה הוא נפלא, אין אחד שהיה יכול להשיג אותו עם לא ראש הממשלה בנימין נתניהו. נכון, נכון. עם טראמפ או בלי טראמפ. השיחות האלה עם איחוד האמירויות התנהלות עוד לפני שטראמפ התמנה לתפקיד הנשיא בארצות הברית. נדמה לי ששבס אומר אבל שהוא התחיל בזה לפני 20 שנה. בסדר, כולם התחילו. אתה יודע, פתאום כולם התחילו. אף אחד לא ידע כלום, אבל כולם התחילו. לא החליפי, לא הרזרבי, אף אחד לא ידע. הסכם אדיר, נפלא. אני פגשתי היום את ראש הממשלה, עשיתי איתו ראיון, ולפני זה אמרתי לו, גם לפני ששמעו את זה ברעיון, אבל לפני זה אמרתי לו ברמה האישית, אני מודה לך, אדוני ראש הממשלה, על ההסכם הזה שהוא לעתידנו, לעתיד ילדינו, ויהיו עוד. יהיו עוד, וצריך לומר את הדברים האלה בפה מלא. אין אחד שהיה מסוגל לנהל את ההסכם הזה. אני בטוח שגם כל יתר ה-119 האחרים גם לא יודעים אפילו את ההיסטוריה של מה שקורה שם, מה שנתניהו יודע. אז, אבל אנחנו כבר נחזור לזה, שפטן, אני רואה שאתה לאות, מיד, אנחנו חם פה היום גם, מאוד חם. תביא מים. יש מים, מים בשפע יש במדינה שלנו. סל הכינרת. באסי. אנחנו כבר נחזור לכאן, אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נחזור כאן לרחבת המוזיאון. עוד מתאים פרסום ראשון, נספר לכם על תלונה במשטרה נגד מנדלבליט. אני יודע שיש כאלה עכשיו בבית צוחקים, אומרים, צדר, נו, עוד תלונה, עוד תלונה. סיפור קצת שונה. עוד מתאים נעסוק גם בזה ובעוד נושאים. ובשאלות, התגובות שלכם, הכל, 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 מרחבת המוזיאון בתל אביב, מיד, חוזרים.
אולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן לרחבת המוזיאון בתל אביב. שפטל, רצית להשלים משהו בנושא איחוד האמירויות. תראה, האמירה נתניהו הבטיח ריבונות היא חצי אמת, וחצי אמת גרועה משקר וחצי. יש המשך למשפט. הבטיח ריבונות אך ורק בתיאום מלא עם ארצות הברית. עכשיו. באמת? זה מה שהיה? זה היה המשפט המדויק? ממש ככה. אבל, שימו לב, כשטראמפ יחד עם נתניהו עשו את מסיבת העיתונאים המפוארת הזאת לפני 8 חודשים, טראמפ היה במצב שכל הפרשנים אמרו הוא לוקח את הנשיאות בהליכה. היום, אחרי הטיפול האומלל שלו והאמירות האומללות שלו לכל אורך פרשת הקורונה, היום מוביל אפס מוחלט כמו ביידן עליו. אפס מוחלט, סנילי למחצה. על פי הסקרים, בוודאי. לכן, נתניהו גם אמר לעצמו, ואני בטוח ב-100%, אין טעם להכיל כרגע את הריבונות, אם בנובמבר יהיה לנו חלילה את אדון ביידן נשיא. ולכן, בוא נחכה, בלי שום קשר בכלל. לא להפך, יורה, מה זאת אומרת? בוא נחכה... כל אחד יכול לבטל, זה מה שהוא אומר. בוא נחכה שטראמפ ייבחר עוד פעם, ואז נשוב... עם עניין הריבונות במלוא העוצמה ובמלוא הכל. צריך להבין את הנושא הזה ששפטל אומר, והוא נכון, אני חייב להגיד שבקטע הזה הוא נכון. נשיא הבא שהוא לא טראמפ, יכול להחליט השגרירות חוזרת לתל אביב. כן, הוא לא יכול לבטל ריבונות אבל. רמת הגולן, תשכחו את זה. יכול לבטל הריבונות, יכול להכיר בזה. הוא יכול לבטל את ההכרה האמריקאית בריבונות. כן, בסדר. רגע אחד, הוא יכול לא לבלום סנקציות באום, במועצת הביטחון, לפי סעיף 7 באמנת האום. אבל זה מה שאתה אומר, שאתה אומר, אתה מצדיק את מה שאני אומר. לא צריך להתעסק בדברים הפנים ארציים שלנו. ריבונות ועוד דברים כאלה, לפי השיגעון של מי הנשיא שם, כי כל שנייה יכול לבטל. אז תקשיב, תקשיב. צריך לרד, קיבלנו את זה שלנו. רגע, אבל אני הולך עכשיו לשיטת נתניהו. לשיטת נתניהו, והרי הביקורת היא על נתניהו, לשיטתו ריבונות אך ורק בתיאום מלא עם ארצות הברית. ולכן, ברור לגמרי שבממשל דמוקרטי, לא רק שלא יהיה תיאום, אלא הם יעשו צעדים קיצוניים נגד המדינה. לכן, אומר לעצמו נתניהו, ובצדק, בוא נחכה עד נובמבר, נראה אם טראמפ מנצח בבחירות, כך כולנו מקווים, ואז הנושא יחזור במלוא העוצמה. כי טראמפ לא יוכל, לאורך זמן, לחזור בו מדברים שהוא אמר קבל עם ועולם. אומרים המבקרים מימין. כן. נתניהו מבקרים, בוא נגיד, מאופוזיציה. כן, ברור. מאופוזיציה, זה לא... אם הם היו בממשלה, הם לא היו... כן, אבל לא משנה, הם אומרים, למה לא החלת את הריבונות? למה לא החלת את הריבונות בימים האחרונים לפני ההסכם? אבל הם, עד לפני כמה ימים, היו עם קמפיינים נגד. יצאו ב... אל תחיל, אל תחיל, אל תחיל. לא ככה. עם השקר... שהתוכנית המאה היא תוכנית להקמת מדינה פלשתינית, זה הפעם הראשונה שתוכנית שלום, לא איזה שלום במרכאות, מונעת במפורש על ידי 4 בלמים כל אפשרות להקמתה של מדינה פלשתינית. החלת הריבונות מול הסכם השלום ההיסטורי הזה והמאורה ההיסטורי הזו והסכם שלום, זה כמו נוצה אל מול טונה, נקודה סוף. זה הסכם חשוב מאוד. אני רוצה להגיד דברים ברורים, חרף כל מה שאמרתי. אם לי יש ברירה, בוודאי, בין ריבונות בהסכמה אמריקאית לבין השלום הזה, אני מעדיף בשנייה אחת בכלל ריבונות עם הסכמה אמריקאית. אבל זה לא הייתה הברירה. הברירה הייתה אין סיפוח ואין הסכם שלום, או אין סיפוח ויש הסכם שלום. זאת הייתה הברירה. אני מקווה ואני בטוח שכך יהיה לטובתו של דונלד טראמפ, הנשיא הנהדר, שלפי דעתי טיפל בקורונה מצוין, אבל לא משנה, זה כבר עניין של ויכוח אחר. מסכים איתך שבארצות הברית רבה הביקורת עליו. הדעה היא אחרת. הדעה היא אחרת, נכון. 72% חושבים שהוא טיפל גרוע בקורונה, 72%. אתה תראה שהטקס המרגש של החתימה על הסכם השלום עם איחוד האמירויות יהיה איפשהו בין אמצע לאוקטובר לסופו, נכון? קצת לפני הבחירות. כן, לא, אתה יכול לעשות הסכם, ואז אתה יכול לנסוע לדובאי רגע לפני הבחירות. שמע, בכל הכבוד, האמריקאי הולך להצביע ממש לא
לפי עניין בוודאי שמבחינתו שלא. הוא שולי לחלוטין. הוא כל דבר הוא כזה חשוב. הוא שולי לחלוטין. ועם זאת אתה תראה שההסכם יהיה. הוא בכלל לא מכיר את זה. שההסכם יהיה, שהכל נהיה בדבר. זה, זה לא מבחינה אמריקאית לא פנימית כפקטור, כגורם בהצבעה בנובמבר, זה רבע אחוז. ועדיין זה יהיה בסוף אוקטובר. רוני כותב אם הריבונות הייתה כל כך חשובה, מדוע ימינה ברחה. בהתחלה, טוב, בסדר, וגם ראיתי כאן, רשמתי אסתי מסדרות, מבקשת שנדבר על מה שקורה אצלם, וצריך לזכור שאנחנו כאן בתל אביב כרגע, אתה קסריה, אתה תל אביבי, פתח תקווה. אני קריות, אותו דבר. פתח תקוואי, מלאבסי. מלאבסי, כן. כן, אותו אזור. בכלל גוש דן, רוב המדינה שקט. נכון. שקט, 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 ושם בכל רגע יכולה להיות הזקה. נכון מאוד. צריך לשים את הדברים האלה ושפטל. ובעניין הזה... שנתיים וחצי אנחנו מדברים על זה. בעניין הזה אני מבקר חריף של נתניהו. אני חושב שמדינת ישראל לא מגיבה כמו שצריך מול הטרור החמאסי. ואני מאוד מאוד מקווה שהעזרה של נתניהו מהיום שראיתי, שאנחנו באמת נגיב במלוא העוצמה כדי להשיב את השקט על כנו, אני ממש מקווה שזה יהיה לא רק הלכה, אלא הלכה למעשה. אני גם בעניין הזה בעד נתניהו טוב, ואני בתור שמאלני, אתה מבין, אני אוהב את זה. איזה נוח לך, שאתה בא לך את השמאלני. אוהב, לא, שבא לי, אני כל דבר שופט. מזל שאתה לא מרכז. אומר כל הזמן, מדיניות ה... חס ושלום מרכז. מדיניות ה... יורה מבין אותי. אני אוהב את מדיניות ההכלה של נתניהו בקשר להקיצות היתוש. אני לא מזלזל בפגיעה של תושבי הדרום שנגרמות להם, אבל עדיין הוא מטפל, תראה, המזרח התיכון זה עסק מאוד רגיש, עסק מאוד בוער. אם נחזור אחורה, טרור הסכינים, האינטיפאדה, מתי היה? בערך לפני שנתיים, בין שנתיים לשלוש. כולם אמרו, ארבע, אבל היו גם, היה גם הפלחות קצת אחרי. כולם אמרו, למה הוא לא נכנס בהם, למה הוא לא זה, למה הוא לא זה. הוא הכיל, הוא טיפל, נקודתית, עם השבק, עבר את זה. אותו דבר גם מה שהוא עושה בעזה, עם כל הכאב, עם כל הכאב לתושבי הדרום. אני אומר שהכל ייפטר בטווח ארוך. וההסכם עכשיו עם האמירויות זה חלק מזה. אתה אומר שההסכם זה חלק מזה. זה חלק מזה, זה חלק מזה. ותראה, אם הייתי, בנימין נתניהו בן 71, אני יודע שאני נשמע כמו גרופי, אבל מה לעשות? יש לי את מה שעיניי רואות, ואני כבר בן 56 וראיתי הרבה ראשי ממשלה. יש לו את העוז, את התמיכה מהעם, לעשות מהלכים שאולי ראשי ממשלה אחרים מהימין לא יכולים היו לעשות אותם. ואני אומר שאם הייתי יודע היום שבנימין נתניהו, אנשים מדברים איתי על הגבלת קדנציות, שחיתות, הגבלה לשתי קדנציות, כל מיני בובי מייסס כאלה. אני אומר, אם אני הייתי יודע שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה ב-20 השנה הבאות, מאחל לו בריאות ואריכות ימים, אומר לך עד גיל 91, אני אומר שהייתי יותר רגוע בקשר לעתיד המדינה הזאת ולעתיד ילדיי. ובייחוד בעניין השקט הביטחוני והכלכלי שיהיה פה. האמת שגם אני, בטח מול כל היתר. ואלה רוצים לגרש אותו, נו, בועז. ובאותו עניין יריב כותב לי שבנט אמר שאם נתניהו לא יכיל כעת את הריבונות, את כל הנושא של הסיפוח לא יעשה כעת, זה כבר לא יקרה יותר. אבל כשאני חושב על המשפט הזה, באמת בנט אמר את זה, אבל כשאני חושב על המשפט הזה, בעצם בנט אומר, אם לא נתניהו, אף אחד אחר לא יכול. א', זה מה שיוצא מהמשפט הזה. א', יש בזה הרבה ממה שאתה אומר. ב', תראה, בנט אומר דברים שאני לא בטוח שהוא בעצמו מאמין למה שהוא אומר. כי באמת, בנט עמד בראש המסע הציבורי נגד תוכנית המאה, בנימוק השקרי, מאלף עד תף, ברמה של השקרים של השמאל, שאומר, תוכנית המאה זה תוכנית להקמתה של מדינה פלשתינית. ואין אדם כמו בנט שיודע, ידוע היטב, שהפלשתינים לא יצלחו אפילו אחד מארבעת החסמים להקמתה של מדינה כזאת. ממש כל רגע הפלשתינים יסכימו להקים מדינה בלי דריסת רגל בירושלים. בלי דריסת רגל בירושלים. הם יסכימו להקים מדינה כשעל פי התוכנית צהל האחראי הבלעדי על הביטחון בכל השטח מהירדן עד הים. הם ממש יסכימו להקים מדינה כאשר הם מכירים במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. ממש, זה קורה עוד שנייה אחת זה קורה. לכן האמירות הללו של בנט וכל מי שמתיימר להיות ימינה מן הליכוד הם אמירות שקריות. תוכנית המאה היא א' תוכנית להחלת ריבונות,
ב' חשוב עוד יותר, תוכנית לסיכול כל אפשרות להקמתה של מדינה פלשתינית. נקודה. כן. כותב לי כאן עידן שנזכיר את המחאה מחר מול התאגיד, אתם מכירים? מה? עושה לכם סדר, מחר 7:30. יגיעו לא מעט, צפויים להגיע לא מעט אנשים מול התאגיד ולהפגין על כל מה שקורה שם עם הביזוי של היהדות, הביזוי של המסורת, היהודים באים, כל הסיפור הזה ממש. כשאתה מסתכל על התכנים, אני יודע שאתה רוצה להגיד משהו אחר אולי, אבל כשאני מסתכל על התכנים, זה ביזיון, זו בושה וחרפה, זה דבר שלא היו מעזים לעשות בשום מקום אחר בעולם. זה אנטישמיות ושנאת ישראל. זה אנטישמיות ושנאת ישראל, אבל אין שום סיכוי, שום סיכוי להפסיק את זה. בגץ, פה, חופש הביטוי. צודק. מהכסף של הציבור? יש פה פן אחר, אני לא מוכן. דווקא. אתה לא מוכן. רגע, רגע. יש פה פן אחר, זה לא חופש הביטוי, זה חשבוני. אני מסכים איתך שהעובדה שהציבור מממן את המיצגים האנטישמיים הבזויים הללו, זה הפקרות. אני אומר לך באופן ריאלי, שום צעד, שום צעד, למעט סגירת כאן 11. זה כן. או, לקחת להם 300-400 אלף שקל מהתקציב. זה... 300-400, כן, מיליון מהתקציב. אדוני, זה בגץ עלול לטרפד. אני אומר לך, דבר יחידי שאפשר לעשות כדי להפסיק את החרפה ואת הביזיון הזה, להפסיק לממן את זה ב-800 מיליון שקל בשנה מכספנו. פה בגץ לא יכול לעשות כלום. אבל, אם אתה תקצץ, אם אתה תוריד את התוכנית, כאילו שאתה יכול, כן? בגץ לא יאפשר את זה. אתה רוצה שדברים כאלה לא יהיו? קודם כל צריך לחסל את הדיקטטורה של בגץ. קודם כל אני רוצה לחדש לידידי יורם שפטל, שאת הסדרה, ואל תכעס עליי, היהודים באים, שבעיניי היא סדרה מצוינת, המפיק, הבמאי, התסריטאי, ההוזה שלה, הוא בחור נחמד בשם אסף בייזר, שאבא שלו היה כבוד השופט בייזר פה בבית המשפט המחוזי בתל אביב. בסדר, אז מה? שופט נחמד מאוד, עם רוב גליציאנר. דקה, לא, זה סתם, אני מנסה זה. נכון. אני לא נכנס לדיון, האם יש צורך בתאגיד או לא, אני רק אתן רמז שאני יש לי השקפת עולם ליברלית. בעיניי המדינה צריכה לקחת מה שפחות מיסים ולהוציא מה שיותר הוצאות. בעיניי כל דבר צריך להיות בשוק הפרטי, בטח לא בשוק. ואחרי שאמרתי את כל זה, אני אגיד לך שני דברים. שהסדרה היהודים באים היא סדרה נהדרת. אם יש לי ביקורת עליה, זה ביקורת אחת, שהסאטירה שלהם היא יותר מדי מהצד השמאלי ופחות מדי מהצד הימני. יש להם הבלחות גם נגד זקני מפאי וכאלה. מהצד המטומטמי סינתי. ואני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך משהו. בתור אחד שמניח תפילין לפעמים, הולך לבית כנסת, הולך לכותל, לא מאמין, אבל התקרב ליהדות. אני אומר שהיהדות היא דת מאוד חזקה, ובניגוד למוסלמים, ששמה רודפים את סלמן רושדי ונכנסים אל זה, אנחנו יכולים להכיל את זה. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. אם היית יודע, נמצא פה תלמיד ישיבה נחמד מאלה שהרגילו את הזה, שניים תלמידים, דיברתי איתם בחוץ, הם ליטאים, בחלק הם למד בפוניבז' וזה. אם אתה היית יודע שפעם הייתי בחתונה של ידידי מיקי ברזל, גביר בני ברקאי ידוע, חוזר בתשובה, הבן או הבת שלו התחתן, החבר'ה הצעירים, עזוב שיקירו אותי, כן, אסור להם כאילו לראות טלוויזיה, גם ציטטו מתוך היהודים באים. זו סדרת קלט שקנתה לתמיכה גם בקרב תלמידי ישיבות, היא סדרה נהדרת. השאלה מה הם ציטטו ומה הם ראו. אתה זוכר זה שאנשים נפגעים, זה שאנשים נפגעים ונעלבים ופוגע ברגשותיהם מכספי ציבור, לא יכול לעבוד, וטוב שיש הפגנה מחר, וגם אתה תבוא איתי. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נחזור לכאן, לרחבת המוזיאון בתל אביב, ולא לשכוח להגיע מחר להפגנה, ועוד מעט הפרסום הראשון שלנו, מיד. חזרנו, חברים יקרים, כאן רחבת המוזיאון בתל אביב. לפני שעה קלה הסתיימה כאן המחאה החשובה, מאוד חשובה ומרגשת מאוד, נגד בגץ, ההחלטות הזויות בנושא בתי המחבלים. אני יוצא מכאן למה שהבטחנו לכם, פרסום ראשון על תלונה נגד מנדלבליט במשטרה. יורם שפטל, תעשה לנו סדר במה דברים אמורים. טוב, אני מחר עומד לקפוץ לתחנת המשטרה הקרובה למשרדי, שזה ברחוב קישון 10 בני ברק, ולהגיש שם בכתב את התלונה הבאה נגד מנדלבליט. כפי שרבים מאיתנו קראו את הדוח של דוד רוזן, נציב קבילות הציבור נגד אלה שמייצגים את המדינה בערכאות משפטיות, הוא כותב שם במפורש שמנדלבליט, כשהיה יועץ משפטי לממשלה, פנה למי שהיה אז פרקליט המדינה שי ניצן, הכפוף לו אישית,
הכפוף לו אישית, בבקשה שיסגור לו את תיק החקירה שהוחלט לא להגיש בו כתב אישום, לא מהנימוק של מחסור בראיות, חוסר ראיות מספיקות, אלא מהנימוק של היעדר אשמה. מדוע? משום שהוא הבין שהמינוי שלו כיועץ משפטי לממשלה תלוי על בלימה, כל עוד זו לא סיבת סגירת התיק, היעדר אשמה. עכשיו, מה הדליק אותי לגמרי בעניין הזה? עכשיו, כאן יש בפנייה הזאת לכפוף אליך שהוא יסגור לך תיק. ניגוד עניינים, קודם כל. זה ניגוד עניינים הכי קיצוני שיכול להיות, ולכן הוא נכנס באופן הכי ברור והכי חד משמעי תחת הכותרת מרמה והפרת אמונים. עכשיו, אני יודע על הסיפור הזה כבר איזה חודשיים, שלושה. מה הדליק אותי היום? היום קראתי את המסמך השערורייתי שמנדלבליט שולח לנתניהו על ניגוד עניינים שיש לו כביכול שמונע ממנו להיות מעורב במפכ"ל המשטרה. איזה ניגוד עניינים? החקירה הסתיימה, יש כתב אישום, המשפט מתנהל. איזה ניגוד עניינים? או לא להיות מעורב בשום דבר שקשור למינוי שופטים. מה זה שייך? על מה אנחנו מדברים? הרי יש כבר שופטים לנתניהו. אי אפשר להחליף את השופטים באמצע. אין דבר כזה, כן? יש שופטים. אז למה, מה פתאום אסור לו להיות מעורב במינוי שופטים? דבר שלישי, אסור לו להיות מעורב בתפקיד של יועץ משפטי. סליחה, יועץ משפטי כבר החליט ויש כתב אישום והמשפט מתנהל, נקודה. על מה אנחנו מדברים בכלל? ואז אני נזכר, מי כותב את המכתב הזה? אדם שבחוצפתו, כי אינה יודעת קץ, בשיא ניגוד העניינים שיכול להיות עלי אדמות, פונה לכפיף שלו, שי ניצן, ואומר לו, תסגור לי את התיק בחוסר אשמה. זה הוציא אותי מהכלים. ישבתי ומיד כתבתי תלונה מנומקת ומפורטת, עוד לא הספיקו להדפיס אותה במשרד. על הבוקר, זה המשימה הראשונה של המזכירה הנפלאה שלנו, טל שני, לבצע את זה, ואני רגלית מהמשרד הולך לרחוב הקישון 10, בני ברק, מרחב דן, להגיש את התלונה. יפה מאוד, ברכות לך וליומנאי. יפה ששפטה לא שולח אותה בפקס, אלא מגיע בעצמו וכבודו. אני מבטיח לך שהוא יתקבל נהדר אצל השוטרים, ואני מבטיח לך שלא יחקרו. זה עניין אחר. זה הוא קובע. ברור. אבל זה גם הוא קובע. וגם זה ניגוד עניינים, כי הוא לא יכול להתערב בקביעה הזאת. לכן, אני, תראה, הדרך הנכונה לעניין כזה, זה בסדר, אתה מתלונן נגד היועץ המשפטי, אז ברור שאתה לא תפנה ליועץ המשפטי. למי תפנה? לפרקליט המדינה. אבל הוא גם פרקליט המדינה, אין לך למי לפנות בכלל להורות למשטרה לחקור. אין לך למי לפנות בכלל. אז התלונה היא לשם? לא, לא. אולי נוגש בגץ אחרי זה. התלונה היא לשם כך שיש פה עבירה פלילית לכאורה מובהקת של ניגוד עניינים קיצוני ביותר שמגיע לכדי עבירה לכאורה של מרמה והפרת אמונים, ובמיוחד כשמדובר באדם שמעיז לשלוח את המכתב החצוף הזה של הסדר ניגוד עניינים לראש הממשלה. חוצפה ועזות מצח מעין כמותה. ונראה, אני גם לא פוסל אפשרות לעתור לבגץ, אם וכאשר יודיעו לי שלא, אין כאן שום דבר, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, או אין עניין לציבור לפתוח בחקירה, או אין בכלל עבירה, או שזה בטיפול, או שזה בטיפול אינסופי. כן, הטיפול ידוע שלהם. מה עכשיו מטפלים בתלונה במשטרה על הסיפור של יאיר לפיד עם נוני מוזס, עם הפגישות שלי, הם עוד מטפלים. לא רק זה, לא רק זה, גם בעניין של בראשית, או איך קראו שם לחברת הגנבים הזאת, שגנבה מהמשטרה... הממד החמישי. הממד החמישי. הממד החמישי. טוב, רק נעדכן אתכם. כן, נעדכן אתכם רק שבגבול הרצועה המחבלים ממשיכים שם עם גם טרור בלונים, גם נפץ, גם זורקים מטעני חבלה. כמו שאמרנו כאן, התקיפות שלנו, התקיפות שלנו ברצועת עזה, אדון ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה לא יותר מאשר בזבוז כספי ציבור. זהו, לא יוצא מזה שום דבר להפגיז, אתה יודע, אני לפעמים רואה את העמדת תצפית. אנשים לא יודעים מה זה עמדת תצפית של חמאס.
שני בזנתים. כלולית של חול. שני בזנתים ומעליה גגון. נכון. שגם בקיץ הם בכלל לא יושבים שם כי זה חם. זה בדיחה הרי, זה בדיחה כל הדברים האלה. הגיע הזמן להוריד בניינים, להוריד חמאסניקים, סיכול ממוקד, אנחנו יודעים לעשות... שטח את עזה. מי שיודע... לשטח את מי עזה. מי שיודע להביא את הארכיון הגרעין האיראני... מאיראן, יודע לחסל את הבלונים, רק צריך לרצות. אני אומר לך יותר מזה. לשטח את עזה. כל התקיפות בכוונת מכוון נעשות כך, שחלילה במרכאות, אף חמאסניק לא ייפגע. יחי ביבי. תקשיב רגע. יש לי שאלה, אני משנה קצת נושא, ואפרופו, אמרת קולות נפץ וזה, אתמול קיבלתי מדחפון, מה זה מדחפון? לא רוצה להגיד פוש ליד יורם שפטן, נתראה לסלולר, יפה. אז מדחפון, נתתי נכון, כמו שמצאתי כן. מקראון, כן? שהיו נפצים בהפגנה בבלפור, זה נכון? זרקו שם נפצים, אחרי זה לא שמעתי על זה כלום, זה בטח זה היה... זה היה במדחפון. זה בטח היה, כן, זה בטח היה ידיעת כזב. אבל לא, יכול להיות שהיה, אבל זה לא העניין. למה אני חוזר? למה אני חוזר לזה? אני אתמול נסעתי לראות, אחרי שראיתי את הסדרה, נכנסתי להפגנה עוד קודם. ותשמע, היו שם אתמול שליש אנשים פחות ממה שהיו פעם קודמת. שני שליש. וממשיכים לדווח, וממשיכים לדווח... על 10,000 איש. לא, שני שליש פחות, ממשיכים לדווח על 10,000 איש. הכתבים מדבררים את ההפגנה הזה. מדבררים, תראה, אורי לוי. כן. בושה. שבע פעמים במהדורת החדשות עשה פריצות לעבר ההפגנה. שבע פעמים, שבע פעמים, לא פחות ולא יותר. עכשיו, אחרי שבע פעמים החומה טיפול. היו שם במהלך המהדורה הזאת גג, אבל גג, 500 איש. כל הזמן מדווח על אלפים. אם היו חמש, מה זה משנה? אם היו 5,000. זה לא מייצג את רבם. זה קומץ אנרכיסטי. לא, זרקתם נפצים או לא? אני מתעסק בדברים קטנים. תראה את הידיים שלך. אני לא מתעסק בדברים קטנים. תשמע, לא להפליל את עצמו. כן, ברור. תשמע, יש כאלה שיחשבו עכשיו שמה שאמרתם גם נכון. אבל אני זורם עם הכל. אתה פחדן מדי. כותב לי אורן, התקיפות על הכוח הימי של חמאס, אפשר לחשוב שיש להם תציע שישי בעזה. כן, לצוללות. אתה יודע, אם אתה באמת מתקיף את הכוח הימי הזה, דקה גמרת בסיפור. הם דרך אגב, אני חייב לומר את האמת, צהל כל הזמן, כוחותינו היקרים והטובים והמצוינים, תוקפים או טייסים כל הזמן את אותה עמדה. החור כבר נהיה כל כך עמוק, שוב תמצאו מהרה שם. אני אומר לכם, דוקפים כל הזמן את אותו מקום. אני בעניין הזה, ללא כחל וסרק, ממש, ללא כחל וסרק, מבקר חריף ביותר של תגובת הממשלה, כוחות הביטחון, ואחראי העליון על כך, הוא כמובן ראש הממשלה בנימין נתניהו. וגם בני גנץ שאמר שאם הוא היה ביקר את בנימין נתניהו, ואני אגיד לך עוד פעם, איזה יופי שיש לנו ביבי, ושים לב, בתוכנית הזאת לפחות, אני הרבה יותר ביביסט ממכם. מקווה שיאיר רואה את זה. טוב. הוא רואה, למה יאיר? אני מקווה שהוא לא רואה. ראש הממשלה צופה בנו. נחום כותב, אני לא מבין, דובר צהל משקר פעם אחר פעם מפצת סרטונים של מערכות שירתו בלוני תבערה ובונים ממשיכים כאילו כלום. אז אני אגיד תפקידו, לייזר, על זה. אגב, אני מוכרח לומר, בלי לייזר, בלי שמייזר, בלי אני לא יודע מה, אני לא מבין, הרי בלון כזה הוא עף במשך דקות ארוכות, זה גם לא בלון, זה אשכול בלונים. אני לא מבין איך לא מוריד, איך... כנראה יש בעיה מקמית לראות אותו. לא, לראות להעביר גם סתם לא פלנגות, זה בעייתי, כן. איך לא מורידים את הבלונים האלה? יורם, ב-2-3 דקות שנותרו לנו להפסקה, כי שאלו אותי כאן מה קורה עם העתירה, רן קרמי בוזגלו, התושבים, נכון? כמה ימים לענות, לא? ובכן, המדינה ענתה בתשובה באמת חסרת יסוד, צריך היה קודם לפנות למשטר. רק בוא נגיד מה העתירה למי שלא יודע. העתירה היא לקיים הפגנות בדיוק על פי המתווה שקבע בית המשפט העליון לפני 26 שנים. באותו מקום. באותו מקום, כאשר רבין ישב שם. מה החליט בית המשפט העליון? 500 איש, רמקול אחד. קינג ג'ורג'. פעם אחת בלבד, חד פעמי, ו... משבע וחצי עד תשע. וברחוב ליד. לא, לא, 500 איש מתוך אלה שמרחוק יכולים לבוא ולהפגין. והתשובה של המדינה? והתשובה של המדינה, היית צריך לפנות קודם למפכ"ל המשטרה ולמפקד מחוז ירושלים. הבל ורעות רוח, מדוע? משום שהשכנים הגישו עתירה זהה. ולהם לא אמרו את זה. רגע. והם פנו... ושלחו אותם לכל הרוחות, וגם בתגובת המדינה לעתירה שלהם,
המדינה נותנת גיבוי לקיום ההפגנות במתכונת הנוכחית. כל זה קרה לפני שהגשתי את העתירה, כך שאת עמדת המשטרה והיועץ המשפטי בקשר לדרך שצריך לקיים את ההפגנות היא כבר ברורה וידועה, והם נותנים גיבוי מלא לקיים הפגנות בניגוד גמור, בניגוד גמור למתווה שקבע בית המשפט העליון. היום היה דיון בבגץ גם כן בנושא של התושבים שם, וכששאלו את נציגת המשטרה למה המשטרה לא עוצרת את זה ב9:30, מה הייתה התשובה המיוחדת המשטרתית שלנו? שהם לא רוצים לגרום להמולה, וזה יעשה הרבה יותר רעש אם הם יפזרו בשעה הזאת. כן. אין, אגב. אתה שמעת את זה, ברוך. אגב. משטרה מאז ותמיד, גם במגרשי כדורגל, תמיד אומרים, הדאגה שלנו זה לשמור על הסדר. אתה מבין? לא לשמור על החוק, על הסדר. הרי בשביל זה הם באו לעולם. מזל שלהם 8-2. כן, בדיוק, נכון. מזל, מזל. כן, יורם, קטעתי את יורם. בחצי משפט. טוב. אז טוב, אז אנחנו נצא להפסקה, כי יורם ויתר. אנחנו לא נוותר לו אחרי ההפסקה, מיד אנחנו שווים כאן. תל אביב, רחבת המוזיאון, מיד. כאן הפסקה אחרונה באולפן הפתוח, שנמצא בשטח הפתוח, בתל אביב, מאחורינו הקריה. הקריה ומנופים. מנופים בכל הקריה הארץ. הקריה ומנופים. בכל הארץ בונים, בתל אביב בוכים. למה? מי יודע, הכל מלא כאן מסביב. אבל בסדר, אנחנו לא נוסקים עכשיו כרגע בקורונה, אלא בנגיף אחר, נגיף הוויתורים נקרא לו. כן. ליאת בן ארי, היום שני תושבים בראש העין, פתחו בשביתת רעב, אחד בהם הקשיש בן 88 שהיה בתוכנית שלנו באולפן הפתוח, בן אדם שעשה חריגת בנייה שהוא לא ידע עליה, אני מאמין לקשיש בן 88 שהוא אין לו מושג כן. מה שהוא עשה בבית של 42 מטר, זה מה שהוא חי לבד בגפו, ועשה שם עבירת בנייה. האמת שהקשיש עשה עבירה אחרת, השני עשה את העבירה הזאת, אני קצת מבלבל בין השניים, זה בושרי, זה לא משנה. שניים ששופטים שם ודורשים צדק, ודורשים להעמיד לדין את ליאת בן ארי. כמו שהעמידו אותם. אני יום אתקרא לכם תגובה שקיבלתי בשעתיים האחרונות מעיריית ראש העין, תבינו לאן כל הדברים האלה הולכים. כמו שאני אמרתי. כנראה. סוגרים את התיק אחרי שיוציאו לה בדיעבד רישיון לחלק את הדירה. בדיוק כמו שאני אמרתי מהרגע הראשון. אז אנחנו ממשיכים להיות פריירים? תראה, אנחנו לא פריירים. מי שפרייר, אם בכלל אפשר לקרוא לזה, זה, איך הייתי אומר, הממסד הפוליטי שלא מסוגל להתאחד ולשים קץ לדיקטטורה של בגץ ולהחזיר לעצמו את השלטון במדינה ולכונן מחדש את הדמוקרטיה במדינת ישראל. זה הכל תופעות לוואי של הדיקטטורה של בגץ. כל זה יכול להתרחש על סדר היום אך ורק בגלל הדיקטטורה של בגץ, שמקנה לפרקליטות סמכות להוציא לפועל את הדיקטטורה של בגץ ביום יום. ולכן מי שממונה על ידי בגץ להוציא את הדיקטטורה שלו בפועל ביום יום, כמובן שדואגים לכך שהוא לא יוכל להיפגע בשום צורה כאשר הוא חוטא. רק להגיד שבמושב חירות אין שום אפשרות לצאת מהסיפור הזה, ואנחנו עוד יושבים ובודקים את הנושא הזה, מחכים לתשובות. אין אפשרות, עבירה שמתמשכת 16 שנה, זה לא משהו לאשר לפני 16, אחרי הערות פקח, אחרי שדרשו לתקן, ואז לא עשו שום דבר. אבל תראה, יש עניין אחר בסיפור של ראש העין, שהוא הרבה יותר חמור, ודיברנו עליו, ואני רוצה לחזור ולומר את זה. יש כאן עבירה ברורה של קבלת דבר במרמה. המכרז פתוח אך ורק למי שמתחייב לגור בדירה שהוא קונה. אין מחלוקת, זה ליאת בן ארי אמרה. כן, אבל אני כבר ראיתי פרסום שאומר שלוקח מהם תגובת שמה ואומר שמותר גם להזכיר, אבל שווה לבדוק את העניין הזה עד הסוף. קודם כל, התייחסות שלך. אני בקשר לעבירת הבנייה של הגברת ליאת בן ארי, צריכים לבדוק שני דברים. עבירות הבנייה. צריכים לבדוק, לא, בקשר לראש העין, צריכים לבדוק. זה עבירות, גם שמה, זה לא רק עבירה אחת. נכון, מסכים איתך. צריכים לבדוק שני דברים. שאלה אחת, האם במקרים דומים ניתן היתר, בדיעבד או לא בדיעבד, האם זה בכלל בר היתר? שלילי. אוקיי.
חד משמעי שלילי. בסדר, אז זה שואר אוריה, והשאלה השנייה שצריכה להישאל, האם במקרים שגם ניתן יותר בדיעבד, האם בגלל זה מחקו את כתב האישום? כי אני יודע שפעם, עד לפני 20 שנה, היו נוהגים לעשות את זה, אבל עד כמה שהניסיון שלי מגיע. אני לא יודע איך זה בעיריית ראש העין. גם אם קיבלת היתר, עדיין מוגש כתב אישום, ואתה משלם כנס או משהו כזה. אלו שתי השאלות שצריכות להישאל. אם היו תושבים בראש העין שהיו מופלים, זאת שערוריית השערוריות. היו וקיימים, גם לפני חודש אחד. היתר כרוך בתשלום הרבה מאוד כסף. כן. טוב, זה היא תשלם, אל תדע. לא, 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 לא. ולכן היא לא פנתה לקבלת היתר, אלא בשנייה שהתגלתה העבירה. מה יכול להיות? אלא בשנייה שהתגלתה העבירה. כי לא הייתה לה שום כוונה לבקש היתר. אבל בוא נשמע מה אומרים בעיריית ראש העין, ותנתחו. בבקשה. מי בעיריית ראש העין? זאת השאלה. דובר, דובר העירייה. זאת אומרת, עיריית ראש העין באופן רשמי מוסרת את הדבר הבא. מסרו לנו, לאולפן הפתוח ולחדשות 04-04. המשנה לפרקליטות המדינה, עורך דין ליאת בן ארי ובן זוגה אביב שווקי, הוזמנו לחקירה שגרתית במחלקה המשפטית בעיר בחשד לחריגת בנייה בנכס הרשום על שמם בראש העין. מבדיקת הפיקוח העירוני עלה שבני הזוג פיצלו את הדירה שברשותם לשתי דירות באמצעות דלת כניסה נפרדת, שימו לב, ללא כל תוספת בנייה. בני הזוג ביקשו בפני ועדת התכנון והבנייה היתר לאחר שפקח היתר את החריגה בשטח והנושא נמצא בהליך הסדרה. בעיריית ראש העין מטפלים בעשרות מקרים דומים מדי שנה, ובכל מקרה של חשד לחריגות בנייה, בעל הנכס מוזמן לחקירה. לפני שאתם מנתחים, אני אגיד לכם. כן. אני הייתי דובר עירייה. כן. במוצקין ובביאליק מספיק שנים, שבע שנים, מכיר לפני ולפנים הכל. בחיים! בחיים עירייה לא עונה לכלי תקשורת על משהו פרטי. בחיים היא לא עונה. וכשעירייה עונה, זה אומר שהיא הולכת להכשיר את זה, והיא כבר מסבירה מה קורה פה. בחיים אין עירייה בישראל, תקשיבו טוב חברים, אני יודע את זה, שעונה בנושא של אדם פרטי, אומרים אנחנו לא עונים בנושאים פרטיים, גם בעובדים זה ככה, וגם בתושבים זה ככה, לא עונים על תושבים, זה אדם פרטי. אם, אחר כך הוגש כתב אישום, אפשר לעיין בתיק, לא מתוך, לא מתוך, מדרך העירייה. לא קיים, דובר, כן. עירייה בישראל לא עונה בחיים. וזה שם, אדוני, ראש העיר, ראש העין, זה ברור שזה מוכתב ומגיע שם מהיועמ"שית שמקבלת מהפרקליטות, זה ברור שיש כאן התערבות, כי אף עירייה בישראל לא עונה על תושב שלה. בחיים זה לא קרה. ואתם מזכירים את השם, נכון שהיא לא תושב, אבל יש לה שם הנכס. מזכירים את השם, מזכירים את שם בעלה, פתאום מדברים על התושבים. מעניין על איזה תושבים דיברתם שם בעירייה, בחיים זה לא קרה, וזה רק מראה לך מה קורה כאן, גם זה. גם זו, גם התגובה הזאת, זה חצי שחיתות. לא בכדי, תראה, זה, איך הייתי אומר, הוכחה ניצחת ומוחלטת. עד כמה ההגדרה של נשיא המדינה, לפני שהיה נשיא, שעסקינן בכנופיית שלטון החוק. זה התנהלות של כנופיה. כלומר, כשמדובר במישהו מהנומנקלטורה, כלומר מהמעמד השליט, מהפקידות הבחירה של המעמד השליט, זה דין אחד. ואז, כמו שאתה אומר, בניגוד לנוהג שקיים עשרות שנים, לעולם דובר עירייה לא מתייחס באופן ספציפי לעבירת בנייה כזאת. הוא עונה הנושא או נבדק וזהו, נכון, לא פותח שמות ולא כלום. בדיוק. אין שמות. בדיוק. כשמדובר באחד מהמשרות הבולטות ביותר של הנומנקלטורה, המעמד השליט של הפקידים, מיד הדין אחר. עכשיו, ברור לגמרי, ואני אומר את זה מהרגע הראשון, אכן ברור שיש כאן עבירת בנייה, אכן ברור שאין מנוס מלפתוח בחקירה, אבל ברור עוד דבר. החקירה תיעצר, יאמרו לגברת, בואי נחכה, תבקשי שוב היתר למעשה שעשית, היא תקבל את היתר והתיק יסגר. איפה שיותר קשה לעשות את אותו הדבר, זה בהיבט של קבלת דבר במרמה. כי על פי תנאי המכרז החד משמעיים, מה זאת אומרת מותר להזכיר? אין דבר כזה. אם המכרז אומר שמי שרוכש את הדירה חייב לגור בה, סימן שאסור להזכיר. אתה חייב לגור בה, לא להזכיר אותה. להזכיר אותה, אני עוד פעם, אני אומר מה שראיתי באחת הכותרות. להזכיר אותה זה עניין של אין חובה לגור בה. אנחנו בכלל לא צריכים להגיע לשם. ביצע עבירה, צריכה לעמוד לדין. לא צריכים גם להגיע לעבירה, זה סיפור אחר. אתה יודע, לא, אני יודע מה שאתה רוצה להגיד, זה ברור. זה עבירה יותר חמורה ויותר קשה יהיה להתחמק
מלהעמיד אותה לדין בסוגיה הזאת של קבלת דבר במרמה, מאשר בסוגיית אנשים שנמצאים הפנייה, בראש המערכת המשפטית בישראל לא יכולים להיות עם שום עבירה. תמיד הם יגיעו לך, תמיד הם יגידו לך, תראה, מוישה בשנת 63 היה אותו מקרה ונתנו לו היתר. אז למה לא לתת לה? כן, ונאמר גם שיש כבר תושבים שפנו, גם כן מתחילים לפנות, באמצעות חנוך רוז וגם לבד לעירייה ודרישה לקח לעתירות. ראש העין, ראש העין שרבים מחבריי גרים שם, זה בסיס. כן, זה בסיס, זה צבא. גדול מאוד. לא, זה צבא. זה בסיס גדול מאוד של כוחות הימין, כן, אתה יודע. כן. אבל בלי קשר, חברים שם שחטפו את חרף העובדה שגנץ גר שם, הליכוד ניצח שם בגדול. גנץ גר, כמו ידידי אבי חימי, בראש העין החדשה. אני מדבר על ראש העין השורשי. מקורית, אבל מקורית. ראש העין כולה. כולה. הליכוד הביא שם את כחול לבן, שוק על ירך. שוק על ירך, כן. טוב, אבל רק צריך לומר שם שיש כמה וכמה תושבים. מעניין הניתוח שלך, גם מירי רגב. מעניין הניתוח שלכם בדקות האחרונות שלנו. מעניין אם יש לך כאן בתוכנית. האם התושבים שפונים לעירייה בדרישה לבטל את תו האישום שלהם על עבירות דומות, להחזיר להם את הכסף, ולאשר להם גם את הפיצול או את הדברים שהם עשו. בעולם, כן, יורם, תענה. אכיפת חוק בררנית לכאורה, אבל זה גם ה-DNA של כנופיית שלטון החוק. אבל עדיין, הם פונים עכשיו. בואו תעשו לנו ניתוח, מה קורה? אני אומר, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי. תמיד ימצאו כאילו הבחנה בין המקרה שלהם למקרה של יד בן ארי. יגידו, כן, אבל אתם גם הוספתם עוד ברז, והיא לא הוסיפה עוד ברז. נכון. אתם גם... אז אני אגיד לך, זה עשוי לעזור לאלה בעתיד. ברור שלא לאלה שבעבר, למרות שמבחינה משפטית אפשר להגיש ערכות, אבל לא זו, זה קונסטרוקציה דמיונית מדי, שגם בלי מה שיורם אמר לא תתממש. אבל בהחלט אני אומר שעכשיו אולי תהיה בעיה לעיריית ראש העין. רביב דרוקר, ידידי, אמר כולה סגרה דלת. כולה סגרה דלת, אז כולם יגזרו לסגור דלת. פיצלה שתי דירות, איזה סגרה דלת. כולה עבירה קטנה. דרך אגב, כן, לא עבירה קטנה, דרך אגב. כמה היא רוצה שם על היחידת דיור החמודה בראש העין? זה כבר מוזכר, אתה עבוד לך. זה כבר מוזכר, אפשר בפתח תקווה. טוב. זה קרוב, כמה זה? כמה דקות? 10 דקות נסיעה, משהו כזה. מקסימום. נכון. טוב, אני רוצה רק גם להזכיר לכם וגם לצופים שלנו. ביום חמישי, בשעה 7:30, מול מעון ראש הממשלה בירושלים, קריאת שמע המונית, ברכת כהנים, זה הכותרת שכתבו לה, הפגנת התמיכה הגדולה, באמת צפויה הפגנה הגדולה, עם מסעות שיהיו ועוד הרבה הרבה דברים, לאירוע הזה, לרומם את רוחו של ראש הממשלה, אבל מצד שני גם אומרים לי שם המארגנים, גם אמירה לשרים וחברי כנסת בליכוד, שאתם בעצם דגים. זה ביחד הולך. בסדר, חלק מהם. חלק מהם. כמה אתה מזהה שם שהם לוויתנים קרישים? בודדים מאוד. תראה, קודם כל, כמעט חצי מחברי הכנסת הליכוד הם שרים. כלומר, הם לא פעילים בכנסת, למעט בעניינים של משרדם שהם מגיעים מדי פעם. כן? סיעת הליכוד בפועל לא מונה יותר מ-15 ח"כים. כי לא רק שרים, יש גם סגני שרים. אתה מבין? ומהח"כים, שבאמת ח"כים, לא מעט בסדר גמור, כמו שלמה קרי, ויש עוד, אני לא רוצה להתחיל פה למנות שמות, ואז אני מחסיר שם, אז אני מעליב מישהו שהחסרתי את שמו, אבל לא ממש דגים, לא ממש דגים. אם כי יכולים להיות... דגים, דגים, אקווריום. אם כי יכולים להיות רעשנים יותר. כן, צריכים להיות. כן. לא רק יכולים. יכולים וצריכים. צריכים. ברור. מה אתה אומר, דגים בליכוד? אתה רגוע, אני אומר, אתה... יש הפגנה מעניינת. אז אם ראיתי שבמסיבות של השמאל, כן, יש כל מיני מצגים ואנשים שירים, וזה שיביאו כמה מזה אחי הזמרים המזרחיים, שיתנו שם הופעה סוף סוף. ואז יבואו אנשים הרבה יותר, אתה יודע. לא, יבואו בכל מקרה. מחאות השמאל הגדולות שהיו, זה היה כאילו זמרים. יש קורונה, אין זמרים, הם קצת, אתה מגלה פתאום. אחד מהמחרונים הנפלאים של קישון, גם הזמרים האחרונים שכבר הגיעו, אמרו שזה לא בגללך. היה לזמר בהפגנה של הרצאה של מפאי, היו מביאים זמרים בהצהרות של מפאי, נכון, והיו שמים אותם בסוף, הקהל היה צועק, יורם, תזכיר להם. לא רק זה, אני זוכר היטב אספות של מפם. כן. בבחירות של תפשיניותת, 1959. את מי הם הביאו? את הצ'יזבטרון? אורי זוהר. זעק בכיכר דיזינגוף, הפעם, הפעם. מה אתה אומר? הפעם, הפעם. הפעם.
אורי זוהר. עשית לו את התנועות שעשית למפגינים בבלפור? חבל שלא הייתה לנו מצלמה. חבל. חבל. טוב, חבל, חבל. מה שבטוח שאני... יורם עשה תנועות למפגינים בבלפור, לא נגיד מי הם. מה שבטוח... אמרתי ליורם, אמרתי לו, יורם, יכולים לצלם. אז הוא אומר, אז מה אכפת לי שיצלמו? טוב, מה שבטוח שאני... מהיום ועל על כל מקום שאני הולך, אני עושה טבלה, אני בודק איפה ליר על חולצה אפורה, לא נמצא לשם אני הולך. בדיוק הפוך. יש ארבע ליר על חולצה אפורה, הנה, עוד פעם, עוד פעם, לא יעזור לנו כלום. קורונה, חביבי, יש מרחקים. לירן, קורונה. שמור על ה... זהו. זהו, חברים, עד כאן אנחנו באולפן הפתוח. אלזסר, לירן. מנווה שאנן. טוב, עד כאן, חברים, האולפן הפתוח. די, די, מספיק, הבנו, מספיק. עד כאן האולפן הפתוח. מאזור הקריה בתל אביב, נגיד ככה. שיחליף אותי. ארי שמאי. יורם שפטל, תודה רבה. ממול הקריה. ממול הקריה.